שיר במיוחד בשביל בילול, כדי לספר לכם מה יש לבילול להציע לכם היום. ויש הרבה, תאמין לי. כן, רגע, יש לי... יאללה, אני... אל תעזור. אתה תצליח לעזור? לא, כי יש לך בעיה ב... או, או, טוב. טוב. יאללה. יש מקום שאפשר לקנות פה בירה בשקל ב-90 אגורות. תודה רבה.